האם לערבים יש מקום במדינת ישראל היהודית והריבונית? אני מציע כלל פשוט כדי לבחון את השאלה המסובכת הזאת. מה שאנחנו מייחלים שיקבלו יהודים ברחבי העולם, זה מה שאנחנו צריכים לתת לערבים בישראל. בואו נבחן את זה. יהודים ברחבי העולם מתפללים לשלום המדינה שהם נמצאים בה. באותה צורה בדיוק אנחנו צריכים לדרוש נאמנות מערביי ישראל. הם צריכים לחנך ולהתפלל לשלומה של מדינת ישראל היהודית והריבונית. אם הם לא עושים את זה, הם לא רוצים להיות שותפים. מצד שני, אם יהודי באנגליה היה נואם בפרלמנט הבריטי ומספר על הקשיים של הקהילה היהודית, האם היינו רוצים שיקשיבו לו? כן. ולכן, אם ערבים צועקים בישראל על הקשיים שלהם, אנחנו צריכים להקשיב להם. אנחנו צריכים להיות מספיק אמיצים לדרוש נאמנות, וגם מספיק אמיצים כדי לשמוע את הקשיים של החברה הערבית. רק אם נעשה גם וגם, נוכל לבנות שותפות אמיתית בין ערביי ישראל לרוב היהודי.